חגיגה נחמדת, לא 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 לא. היום יום הולדת, היום יום הולדת, יום יום הולדת לאימאלה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, יום יום הולדת לסבתאלה. היום יום הולדת, היום לצורח, היום יום הולדת לסבתא רבה. כן, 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 הכל הכל עד, יום יום הולדת. אסתר המלכה, את המלכה שלנו. כבוד הוא לי שיש לי אימא כזאת. את מרגשת אותי. את עשית כל החיים שלך בשבילי, ואני בשבילך כל הזמן. אוהב אותך אבא. דבר גיל. סבתא, אני אוהב אותך, ושיהיה לך עוד הרבה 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 אירועים איתנו, והרבה הרבה שמחות, ושיהיה מזל טוב, ותמשיכי להיות נהדרת. המון אהבה וכוח וחיוכים ודברים טובים, שיהיו חוויות טובות טובות. אוהבת אותך. זאת הייתה בתמי, גרושתי. סבתא, המון מזל טוב, נשיקות, אוהבים אותך. זאת הייתה לימור, והנה איציק. מזל טוב סבתא, אוהבים אותך. תמשיכי ליהנות ולראות את מתן מחייך ושמח. מזל טוב. תגיד משהו בספרדית. בלדינו. כל מה שאתה רוצה. תגיד אני אוהב אותך. זה אני לא יודע להגיד. טוב, בפעם הבאה יהיה לך מבחן. טוב, נגמר הסרט. בפעם הבאה, 93, סרט יותר טוב.